מחפש עורך טוב, אבל שיהיה באמת עורך טוב, כאילו עורך שיעשה לי כתוביות וזה. אז אחר ששלחתי לך את הסרטון וזה, בלי עורך או בלי עריכה, אני לא יכול להתקדם יכולים לעזור, אז אני קיצור מחפש עורך טוב שעושה לי כזה כתוביות וזה, אתם יודעים, קצת צחוקי. אם זה אתם, אז בבקשה תשלחו לי בהמשך להתכתב בדיסקורד וזה, ואני אשמח